בדוקה אמיתית וגדולה לנחת מהילדים והצאצאים, אני מרגיש חובה לומר את זה פעם אחת ולתמיד, שזה יהיה מונצח, שידעו את הדבר הזה. אנשים מחפשים תמיד הרבה מאוד סגולות לנחת מהילדים, לתרא ולשמיים, מידות טובות. מחפשים, ויש הרבה סגולות, אני לא אומר שלא. יש הרבה מאוד סגולות. אבל אני רוצה לומר לכם סגולה אחת, שהיא בדוקה ומנוסה, ומי שיחזיק בזה, יראה בזה מופתים וישועות גדולות. באמת. You have said that you want to give a zgula for special zgula for being happy and nothing to your children. They should be in Torah, in Shamayim, tested, tested zgula. And God wanted to be recorded, that people can also have enjoy this zgula. So I want to say it now. כולם יודעים שהמילה צאצא, כשכתוב צאצא בתנ"ך, פירושו לבנים או לנכדים, לא ניכנס לתז בשבס קל"ד או בנירוכים באלף בייס ועוד, האם זה יכול לכלול גם בנים או רק מנכדים והלאה, אבל צאצא בפשטות, זה בנים, נכדים, זה מה שיוצא ממך, משפחה שיוצאת ממך. והביטוי צאצא נמצא בתנ"ך בהרבה פעמים, כמו בישעיהו, חוב בייס, למד מבייס, ממד, ממח, סמך א', סמך א', איוב חוב זין ועוד. מה שאני רוצה לומר שראיתי פעם בספר הנואבדו, היה אדם צדיק שקראו לו רב שמואל צבי קובלסקי, זה צדיק לברכה. הוא היה אבא של המשפט קובלסקי שלנו. אז סיפר תלמיד שלו שהוא הכניס את הבן שלו לברית מילה, הבן של אותו תלמיד, והוא ביקש משמואל צבי קובלסקי שיבוא לברית. אבל הרב קובלסקי כבר היה חלש מאוד מאוד מאוד, והוא היה אז שבוע לפני פטירתו. אז הוא לא יכל להגיע בגלל החולשה, אבל על אף החולשה הגדולה, אתם מבינים, שבוע לפני פטירתו זה כבר הסוף. בכל אופן, הרב קובלסקי הזה טרח להתקשר בשארית כוחותיו כפשוטו, ולאחר מזל טוב לאותו אחד שהכניס את הבן לברית. ואותו אחד מספר שהרב קובלסקי בקושי יכל לדבר. בקושי יציא מילים מהפה שלו, בין משפט למשפט הוא הפסיק בהפסקות ארוכות שהיו מחרידות. הוא לא היה מסוגל, הוא היה אומר קטעי משפטים, הוא כבר היה ממש בסוף ימיו בצורה נוראה, לא היה מסוגל לדבר. בקושי מזל טוב הוא הצליח להגיד לו. ואז פתאום הוא תופס כוח, אולי זה המילים האחרונות ששמענו לפני פטירתו, הוא אומר לו, אני רוצה לבקש ממך משהו, בקשה אחת שיש לי אליך. הוא אומר, אתה רוצה נחת מהילדים, שיגדלו בתרא וירשומיים ומידות טובות. הוא אומר, אני לא יודע, אתה עסוק, אתה לומד, אתה מלמד, אני לא יודע כמה זמן יש לך בשביל הילדים, כמה זמן אתה טורח בשבילם, כמה זמן פנוי יש לך. אתה כל היום בעסקים, בלילה מגיע, אומר שלום, קצת לומד. אני לא יודע כמה זמן יש לך בשבילם. אבל אני רוצה לומר לך, דבר אחד אני מבקש ממך שתעשה אותו, ואני מבטיח שאתה תראה בזה ישועות פלאיות מעל הטבע. וזה לא קשה. זה לא דורש ממך יותר מדקה אחת ביום. זה לא דורש ממך שעות לשבת ללמוד, זה גם טוב. אבל לא אומר, טבע האדם, יש לו עסקים, יש לו דברים, הוא לומד. כמה זמן הוא יכול לטרוח בשביל בניו? אבל מה שאני מבקש ממך זה דקה אחת ביום. ואם תעשה את זה, מובטחה לי שתצליח. מה הוא אמר לו? אתה יודע מה הוא אמר לו? לא, אז אני לך מה. אמר לו, אם אתה רוצה לראות נחת מהילדים שיגדלו בתרא וירשומיים, כל יום אתה אומר ברכת התרא בבוקר. אומרים את זה בדרך כלל מהבררום. אמרת היום ברכת התרא?
אמרת? You were saying this morning ברכת התורה. לעסוק בדברי תורה. על דברי תורה אמרת היום. שחרית, לפני ברכת התורה. חבל. יש. שוב, בסוף ברכות השחר יש ברכת התורה. Yes, זה מדהים. לעסוק בדברי תורה, על דברי תורה. והערב נו השם אלוהינו לדין ותירושך בפינו. כן? אשר בחר בנו מכל העמים. וברך השם וישמרך. אז בברכת התורה אומרים, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וכולי, כולנו יודע שם אחד וכולי. אומר, אני מבקש ממך בקשה אחת. כאשר אתה אומר, ונהיה אנחנו וצאצאינו, תעצור על כמה שניות, תחשוב על כל בן בנפרד, כל בן בשמו ובשם אמו. זאת אומרת, אתה אומר, אנחנו וצאצאינו, כמה שניות אתה חושב, בנימין בן זאת, זה בן זאת, זה בן זאת, הוא מעביר בראש את כל הילדים בשמותיהם ובשם אימם, כמה שניות, בודו כמנוסה, שרואים בזה ישועות נפלאות בחינוך הילדים. והוא אומר שהיה לו קשה, והוא אומר לרב קובלסקי בשארית כוחותיו, איך אפשר לעמוד בזה? הרי את המקטעים האלה אומרים במהירות. בקושי שמים לב. הוא אמר לו, אתה צודק, הפעם הראשונה זה קשה, הפעם השנייה זה קשה. אחרי שתתרגל זה פעמיים, 3, 4, זה יהפך להיות תרגל, בלי שתשים לב כבר. כשתגיד אנחנו וצאצאינו, מיידית יעבור לך בראש שמות כל הבנים עם שמות אמותיהם. שמע מה שאני אומר? מהיום, כל יום, כשאתה מתפעל שחרית אומר ברכת התורה, ואתה אומר אנחנו וצאצאינו, אתה נעצר כמה שניות וחושב את כל 4 הילדים בשמותיהם ובשם אימם. זה בין זה. כמה שניות, כן, לא צריך, אתה חושב, לא בפה, בחוץ. בנימין, בין זה, אבל כולם, וכל יום.